תמיד אהבתי מטוסים וטיסנים, עניין אותי לדעת על האבולוציה של המטוסים. מלחמת העולם הראשונה פרצה וכבר השתמשו הצדדים הלוחמים במטוסים, בעיקר לסיור ותצפית על מחנות האויב. במהרה החלו לצייד את המטוסים בנשק. מדי שנה הופיעו מטוסים גדולים יותר ומהירים יותר, וגם גדל טווח הטיסה בין תחנת תדלוק אחת לשנייה. בשנות ה-30 התפתחה תעשיית התעופה האזרחית. המטוס החשוב באותה תקופה היה הדקוטה, מראשוני מטוסי הנוסעים. שלב חשוב בהתפתחות המטוס הוא מטוס הסילון. מנוע הסילון, להבדיל ממנוע המדחף, שהוא מנוע שרפה פנימית בעל בוכנות. הודף מנוע הסילון את המטוס קדימה על ידי פליטת גזים לאחור. עיקרון פעולתו מבוסס על חוק התגובה. חוק התגובה אומר שתנועה בכיוון מסוים יוצרת תגובה בכיוון הנגדי, ופליטת הגזים לאחור מקדמת את המטוס כולו. בענף המסחרי יש דגמים רבים של מטוסים סילוניים. שתי היצרניות העיקריות הן בואינג ואיירבוס, וכמובן הקונקורד, המטוס נוסעים היקר והמהיר ביותר בהיסטוריה. בואינג 787 הוכתר כמטוס המהיר והארוך בטווח ביותר בגודלו. בואינג אינו המטוס הבינוני היחיד המאפשר טיסה לטווחים ארוכים עם 250 נוסעים. איירבוס 380, המכונה סופר ג'מבו, הוא המטוס נוסעים הגדול בעולם. במטוס יש 2 קומות מלאות לכל אורכו, ומניע אותו 4 מנועים. גרסת נוסעים נושאת עד 800 נוסעים בטיסה אחת. הקונקורד היה מטוס הנוסעים העל-קולי שפותח בשנות ה-60 על ידי הבריטנים והצרפתים. הוא הופעל בשנים 1976 עד 2003, בעיקר בקווי טיסה מלונדון ופריז לניו יורק ווושינגטון. יוצרו בסך הכל 20 מטוסים, מהם 14 בלבד הופעלו בשירות מסחרי. בקונקורד טסו 100 נוסעים. בענף הצבאי יש הרבה מאוד דגמים וסוגים שונים של מטוסים. F-15, מטוס קרב הפצצה שעד היום נחשב לטוב מסוגו, ומסוגל אפילו לנחות עם כנף אחת. כמו ה-U-2, מטוס הריגול שמגביה טוס. מקדים את הלוויין, מגיע לגובה של 70,000 רגל. B-52, המפציץ שיוצר בשנות ה-50. עד היום משרת בצבא ארצות הברית, והוא מסוגל לשאת 35,000 קילוגרם פצצות. בלק הוק, מסוק הסתערות. מסוקים משמשים בתעופה כללית לשימוש הדרכה ולימוד טיסה, צילום, הטסת נוסעים ואף פינוי של פצועים ונפגעים. אפאצ'י, מסוק קרב המיועד ללוחמה נגד שריון. יסעור, מסוק תובלה להובלת ציוד ולוחמים. ויש את ענף המזל"טים, המשמש את הענף האזרחי והצבאי, והוא התפתחות של הטיסן. טיסנאות היא תחביב פופולרי מאז שנות ה-30. אנשים עוסקים בתחביב זה, בונים מטוסים קטנים מכונים טיסנים, מחומרים כמו בלזה, עץ, קצף מוקשה ופיבר גלס, וחומרים אחרים. בטיסנים ממונעים משתמשים במגוון מנועים חשמליים ומנועי בעירה פנימית ואפילו מנועי סילון. גלשונים, טיסנים לא ממונעים, מושלכים לאוויר מעידו של המטיס או בעזרת קלע. בדרך כלל מטיסים גלשונים במקומות בהם תנאי הסביבה מספקים כוח עילוי כמו טרמיקה.
כחלק מתהליך העבודה ביקרתי במוזיאון חיל האוויר. במוזיאון ראיתי את ההיסטוריה של התעופה, מקום המדינה ועד היום. כיצד השתנו מטוסים במשך השנים, ועדיין מטוסים בני 80 שנה טסים לצד מטוסים חדשים. היה מעניין לראות מקרוב בביקור במוזיאון את המטוסים שהכרתי בזמן העבודה. היה לי מעניין לחקור ולכתוב את העבודה.